גמר גביע הטוטו לדרך. חדור אצל אלון אופיר. הנה יש שם שריקה לעבירה. טוב, בוא נשאר עם ההתקפה הזו של מכבי תל אביב. רביבו עם הניסיון הזה, ולפחות מהזווית הזו, הוא לא נראה רחוק מהתרת בן דיין. אבל הוא מאבד את הכדור לשנדו, ועכשיו זהו סביליה. צריך להעביר את זה למרכז או לגמור את זה לבד. בכדור הזה הולך פנימה. ביתר ירושלים אחת, מכבי תל אביב אפס. ניר סביליה מגיע לעמדה מצוינת. שמונה שחקנים באזור הרחבה של ביתר ירושלים, כל השחקנים של ביתר שם. הכדור מיועד לדריק, לא הגיע אליי. עוד כדור אחד עולה לתוך הרחבה, כמה שצפוף שם בתוך הרחבה. נימני מנסה להגיע, בועט פנימה. אבי נימני, דקה 82, שוויון אחת מכבי תל אביב. אין ספק, ראויה לשוויון הזה. ביתר ירושלים ירדה כדי לשמור על היתרון. מכבי תל אביב הגבירה את הלחץ, והנה היא באה על שכרה בביתה הנהדרת הזו של אבי נימני. לקורן פיין, שבהחלט היה טוב הערב, לא היה שום סיכוי מול הביתה הזו. קוסולאפוב, האיש שאלה את הכדור לצד השני. תראו כמה שחקנים שם מנסים ליצור את המגע עם הכדור עד שמגיע נימני, ותראו איך הוא מוצא את הנתיב בתוך פקעת השחקנים. הוא מכניע את קורן פיין, הוא משיג את השוויון של מכבי תל אביב. אחת אחת בגמר גביע הטוטו. מאיר, עכשיו אני יכול לגלות שבמחצית אמרת לי שיהיה הערכה, תהיה הערכה. הנה, בבקשה. תיארת נכון, ביתר במקום לשחק את המשחק שלה הלכה לגונן. בין ביתר ירושלים ומכבי תל אביב מולידים עניין ודרמה, ובהחלט יש לנו סיפור כאן הערב בגמר גביע הטוטו. הנה עוד מבט לשוויון של מכבי תל אביב, כאשר טלסניקוב לא הגיע לכדור, נימני גונב את הכדור, מקבל אותו מאופיר חיים, ותראו איזו בעיטה. ביתר ירושלים לא עוברת את קו האמצע בדקות האלה. נראית היפה. שימו לב מה קורה שם. נימני, הנה הסתמנות וכדור עונשין מ-11 מטרים. הפעם ניר בעבור לא היסס, ומיד שורק לביתה מהנקודה הלבנה. מחאות קלות של שחקני ביתה ירושלים. הנה שוב ההסתמנות הזו של נימני. מי וטנר? ונימני קוביקד היום בעת ארבע על ידי ארבע. שמוליק לוי וטלסניקוב. הנפילה בתוך הרחבה. האיש שבועט דווקא אבי נימני. נימני החתיק כדור עונשין מ-11 מטרים בגמר בשנה שעברה, ונימני האיש שבועט בגמר הזה. וקורן פיין עודף, ונימני מפקיע. 2-1 למכבי תל אביב. נימני החטיא עוד כדור של 11 מטרים, אבל הפעם הוא ידע לתקן את ההפתעה הזו כמו שצריך. פעם שנייה אבי נימני, ומכבי תל אביב בהחלט ראויה ליתרון הזה. אמרנו מאז שיחת הערכה, מכבי תל אביב היא זו שהכתיבה כאן את מהלך העניינים במגרש. גרנט, אתה יכול לחייך, אתה מוביל 2-1, ואולי אתה בדרך לזכייה בגביע הטוטו. כושר גופני, מאיר, כושר גופני מכתיב את מה שקורה עכשיו על המגרש. השחקנים של מכבי עם יותר כוח, בכל תיקול הם מרוויחים את הכדור, הם עושים התקפות, הם נעים בלי כדור ומשתחררים, ומביאים את היתרון שלהם לידי ביטוי. מאיר, חשבתי אם נימני היה מחמיץ ולא מבקיע, אוי ואבוי לך, היו אומרים שנכנסת אותו. הנה שריקת הסיום, מכבי תל אביב זוכה בתואר הראשון העונה, גביע הטוטו, אחרי הניצחון בהערכה 2-1 על ביתר ירושלים, בזכות שני השערים של אבי נימני.